זה כריך, זה טוסט, לא ממש הצלחתי להחליט, אבל מה שהכי חשוב שזה טעים בטירוף ואתם חייבים להכין אחד כזה. לבסיס אנחנו מכינים בלילה מברוקולי, כרובית, כף של אבקת שקדים, ביצה וגבינה צהובה 9%. מערבבים הכל ומכניסים לטוסטר עד שמתקבל בסיס פריך וטעים כזה. חוצים את הבסיס לשניים ועל חצי אחד מורחים מה שבא לכם. אני מרחתי גבינת עיזים 5%, פרוסות של סלמון ומלא מלא ירקות. פשוט כל מה שיש לכם במקרר הולך, תעשו לפי מה שאתם אוהבים, זה לא באמת משנה. אני מרחתי גם את החצי השני של הטוסט בגבינה, סגרתי עם סלק וזהו. כל מה שנשאר עכשיו זה לקפל את הטוסט עם נייר האפייה ולהכיל לכם כריך. הכמות הזאת היא מספיקה לשני כריכים שהם ארוחת ביניים, כריך לאדם, או ארוחה עיקרית גדולה שאתם אוכלים את כל הכמות. שיהיה בתיאבון.